באתי להוכיח לכולכם פה מה זו קלאסה אמיתית. תזכרו, זה כולה שילוב של מילים ושל ביט, אבל כשאני על המיקרופון כולכם משתגעים מנטלית. כל מילה שלי מביאה אתכם לאורגזמה ווקלית. בואו תסבירו לי מה חשבתם, רק בגלל שאני אישה תוכלו לבוא ולחפש וגם למצוא אצלי חולשה. שומרת על גישה, אני לביאה כי אני ראפרית, פורצת עם המילים לתודעה כמו איזו האקרית. מעיפה לכם את הראש עם טקסטים גם בהקפלה. אני הבחורה שתאנוס את בני סלע, לא עוד אחת מהסרטים, לא, אל תראו בי ברבי, לא עוד וואנאבי, אני חריפה כמו ווסאבי. אני אגרום לכל MC להרגיש כמו בחורה, חפרתי קבר, סימנתי X ברשימה שחורה. אתם מפחדים מהשטן אז תפתחו את העיניים, אני מתנדב להיות קורבן מזמן שלפתי ציפורניים. זה עקרונות, למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות. זה עקרונות, למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות. לא מוותר, מנסים להוריד, אני מוריד את המילים על קצב. אתה וויק, אני וויקיד, אני מדבר, אבל אתה מדבר קצב, עושה קצר. אין מה לתת אור לעברים שזורמים בזרמים בלי חושים, הם טיפשים בלי ראשים. ראשית, לא מכבד את הפייק, לא מדבר אל הווק, תמיד בודק, לא לוקח בו טייק, לא עוצר גם בברייק. אני שוב שובר מוסכמות כי אף אחד לא ציפה, אבל הטקסטים אלימים והמתחרים משם מוכר. ואם אתה לא אמיתי, מוכר את השיט בדיל זול כדי לשיר כאילו יש לך דילדו בתחת, ותכלס אני מקבל במוזיקה כל ווירדו, אלא אם כן הוא רינגטון, הבנת? קפיש? לא, לא. למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות. זה עקרונות, למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות. יורק את המלל, אלגנטי על מה שחשוב, פועלת מהר, אומרים שזמן זה כסף, אין לי זמן, וככל שהוא עובר אני לומדת על הבשר, מי נשאר עד הסוף ושורפת את כל מי שבמקום לתת כתף נתן לגרוף. בשכונה קיבלתי את הערך שחבר אסור להפקיר, בוא נאמר שאם ננסה לדפוק אם מסמרו אותך לקיר, אז אל תשחק אותה גבר, כי פה נכנסת הבדיחה שאתה מכניס בין הרגליים רק את הזנב של עצמך. וגם בהיפ-הופ יותר מדי רוצים את הטופ, פורנוגרפיה בקליפים ופייק MCs אומרים לנו לשתוק, כולם אגואיסטים בלי בסיס שלא מכבדים גישה אחרת, מייצגים את המיינסטרים ועוד קוראים לזה מחתרת. למה מי אתם? פעם היה כבוד למילה, היום הכבוד טמון בכיס סביב וילה של תהילה, אז אני מנטרלת מנייקים שמנסים לשים לי מוקשים בזמן שאתם מרימים את האף, דאמג' מפילה ראשים. זה עקרונות, למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות. זה עקרונות, למות בקרב במקום לוותר, זה עקרונות, לא לעצור למרות הבני זונות שמנסים לבחון אותך, זה עיקרון של עקשנות, משהו שבשבילו לא תפחד למות.